שלום, 13 לספטמבר 2014, היי אני חי, אהלן גיל. אנחנו נמצאים פה במקלה, ברחוב קסטל רידג', אנחנו בונים פה לא מעט נכסים. עמיחי, המצלמה שלך. אהלן שלמה, אנחנו נמצאים במגרש שלך, במגרש מספר 107. בואו נתקדם. נעשה סיבוב קצר בבית. 1363 סקוויר פיט, 4 חדרי שינה, 2 אמבטיות, 2 שירותים, טיפוי של לבנים מקדימה, דאבל גראז', בית פלאטי לשכונה. אנחנו בונים 17 בתים כאלה בשכונה. יש לנו בתים שגמרנו והוזכרו, גם אחד שלך שלמה, בהמשך הרחוב, מספר 116. בואו נכנס. דאבל גראז', הדלת של הגראז' כבר מוכנת, כמו מנגנון, בית צבוע, שיהיו עכשיו בני מובילים, חברים שלום. דלתות, שקופים, יש הכנה לחשמל, חשמל בכל הבית כבר, חדרים. החדרים. זה בעצם החדר המרכזי של הבית, פה יש את החדר שינה, בחדרי ילדים, פה הכניסה לבית, השקעה קלאסית, פה החצר, רגע כמובן זה רצודת סקייטים, אבל פה יהיה חלק האחורי של הבית, כי זה רק לא עוד אין פה מדרגות. יש פה את החלק האחורי של הבית, צריך כמובן לעשות לנדסקייפינג, להוריד את כל העצים, לעשות דשא מאחורה. מאוד יפה, מאוד פסטורלי. שכונה קלאסית, קלאסי להשקעה, גם אני באופן אישי משקיע בשכונה, גם גיל משקיע באופן אישי בשכונה. בוא נמשיך לראות. שלום. יש אמבטיה בשירותים, אמבטיה כבר מוכנת. עוד אינו כל כך. פה שני חדרים קטנים, שלושה, חדר, ארון אחסון, נמשיך. איפה אם אתה יכול לצלם לנו פה את החדר? תודה רבה לשלמה רוזנטל, תודה רבה על האמון, אנחנו שמחים לבוא לתת מהשטח. תודה רבה לאפי שמצלם, עוזר לנו בסרטון. תודה רבה אפי, אפי הגיע איתנו מישראל, עושה פה עבודה מדהימה, בלעדיו הסרט הזה לא היה נערך. אוי, וקאלה, סייפיות של הרבה. שיהיה לכולם בהצלחה. בהצלחה.